נקודה ראשונה. בית הזיווגים של אבא ואמא ויסוד. מתקיימים למעלה מחזה ולמטה מחזה. כנגד שלמות וחוסר שלמות וכנגד גר דבינה וזה דבינה. נקודה הבאה. בריאה במקורה נמצאת למטה מפרסה במקום בית שלישי תפארת התחתונים. שם בחינת זדבין. על כן, גם אתה בזיווג שהוא על זדבינה, דיינו זיווג הבית, תקבל בריאה ממקום זה. כי זה טבעה. נקודה הבאה. אבא ואמא שיורדים למקום יסוד, לעשות יחד איתם את הזיווג לצורך בריאה, אורם משמש כאור מקיף, הנקרא מ"ם דצלם, כי הם בחינת גר דבינה שתתקבל רק בגמר תיקון. במקום זה. נקודה הבאה, המושג רובצת, סליחה, המושג האם רובצת, הכוונה היא אם כך לזה דבינה ולא לגר דבינה, אף על פי שהיא נקראת אם. לגר דבינה, מושג האם רובצת, הכוונה לזה דבינה, אם כך לזה דבינה ולא לגר דבינה. שהיא בדרך כלל נקראת אם. נקודה הבאה. כאשר אנו רוצים להוליד את צד האדם שבנו, אנו צריכים לכוון בנפשנו לזיווג של מקום השלמות שבנו. ועל כן, אהבה נולדת ממקום של שלמות הזכר והנקבה, ולא ממקום המסכנות. וזו הסיבה שטרם הזיווג המלא בין השכינה הקדושה לקדוש ברוך הוא, צריכה השכינה לשכלל את עצמה ולהיות בגדלותה ובצורתה הנכונה של אמונה והתמסרות כדי לבוא לזיווג השלם. עד כאן היום, תודה רבה.